הם מנקים לכם, מה זה הדבר הזה? מה זאת אומרת מה זה הדבר הזה? אנחנו רוצים שכל התל אביבים הצפונבונים יבינו שאם זכויות אדם לסודנים אז הם יבואו לכאן ויבואו לרמת אביב. הפעם ניסו פעילי הימין לתפוס שתי ציפורים בפרובוקציה אחת. חבר'ה, בגדי ים, זה צריך ללבוש לפני ששוחים. לפני ששוחים ללבוש. מצד אחד 40 מסתננים סודנים שנוכחותם מטרידה את חבר הכנסת בן ארי ואנשיו. זה גם באופנה, זה גם רמת אביבי כזה. מצד שני תושבי צפון תל אביב משכשכים בבריכת גורדון, אחד הסמלים המקומיים. זה בגדי ים, אי אפשר לשחות פה עם תחתונים, זה לא מקובל. חבר'ה, סווים, תהנו, תפעל. וכך תמורת 50 שקלים בגד ים וכרטיס כניסה עמדו אתמול אחר הצהריים 40 סודנים במרכז מהומה מקומית כשאנשי הימין מנסים להביך את המתרחצים. אסור לך להיכנס לתוך אם אתה תחתים לנו, להיכנס בגלל שהם פרושים. בגלל שהם פרושים אנחנו נתבע אותך. גזענות זה דבר לא טוב. זה לא מכובד. לא מכובד. הציבור הזה שמגיע מאפריקה רוצה גם כן ליהנות מהחיים של צפון תל אביב, וזו אחת הפעולות הראשונות שאנחנו עושים לטובתם. תעיף אותו. למה להעיף אותו? מה זה הגזענות הזאת? לא טוב להם שמרוקאי שוחה בבריכה, את לא מבינה? גם לא טוב להם שכושי שוחה בבריכה, הבנת? אבל מהר מאוד קולטת אחת המתרחצות הקבועות שמדובר במזימה. This is a crazy woman. This is a crazy woman. It's a provocation. He is one of the main racists in Israel. They have a human right. They have a human right. הסודנים שכלל לא מבינים את תפקידם בכל ההצגה הזאת נכנסים בינתיים למים הטריטוריאליים של בריכת גורדון. חברת מועצת העיר מנסה עוד ניסיון אחרון וסוכן השחקנים אריק נלר נוזף באנשי הימין. מה שקורה פה זה פרובוקציה שהביאו קבוצה של אנשים שעכשיו הבנתי ששילמו להם כסף, זה מזעזע. הערב ירד, התרגיל הסתיים ואנשי הימין מציינים עוד גימיק מוצלח. הסודנים חזרו למשכנם בדרום העיר. מה דעתם על כל זה? כרגיל, אותם אף אחד לא שאל.